ואני רוצה לדבר דווקא על הדס מזרחי. למה דווקא על הדס מזרחי? היא הדם של הבעל שלה הוא אחר מהדם של הבעלים של הנשים הפלסטיניות. למה אתם לא חושבים גם על הצד השני? ובכל זאת אני רוצה לדבר על הדס מזרחי ועל הרוצח של ברוך מזרחי, שהשתחרר בעסקת שליט. עד כמה שאני זוכרת, אתה היית מאלה שחשבו שצריך לשחרר מחבלים בעסקה הזאת. לא גינית את השחרור. לא, בכלל לא. אני חושב... והנה יבואו אנשים, אולי גם חבר הכנסת פייגלין, תכף הוא יביע את דעתו, ויגידו לך, אמרנו לכם. נכון. האנשים האלה הם סדרתיים. הרי לא נגמר. פעם רוצח, תמיד רוצח. זה לא נכון, לא בגלל זה שהאנשים האלה הם רוצחים, הם נולדו רוצחים. יש מציאות. המציאות בשטחים היא איומה ונורא. המציאות של האנשים האלה, איך הם חיים, זה איום ונורא. הכיבוש הוא הבעיה היחידה. בואו נגמור את הכיבוש, אז זה לא יהיה את הדברים האלה. נניח שאתה צודק, ויש כיבוש, והוא נורא, וכל הדברים שאתה אומר הם נכונים ב100%. כן. זה מצדיק מעשה רצח? אף אחד לא מצדיק מעשה רצח. לא של אף בן אדם. גיניתי את זה ואני מגנה את הרצח בכל הצדדים, אותו דבר כמו הרצח של בצד הפלסטיני. והתחלתי מזה כמה אימהות, כמה הדסות פלסטיניות יש. מדוע שם הבעיה היא אחרת? מדוע הדם של הבעל שלה הוא יותר יקר מהדם של אלפי פלסטינים שכבר נרצחו בשטחים? אלפים. אני רוצה לשאול אותך קודם כל אם זה הרגע לומר אמרנו לכם. לא, זה הרגע לקום וללכת מכאן. למה? חבר הכנסת פייגלין? טוב, זה הבחירה שלך. אנחנו מכבדים כמובן את הבחירה הזאת, אבל מאוד יכול להיות שהוא אפילו לא רוצה להתעמת איתך.